מושגים שמוצאים את עצמם כמעט קבוע בתגובות, בשאלות, בתהיות. אינפלציה, מיתון, קפיצוליישן, נדבר גם קצת על העלות ריבית כי זה הכל קשור ביחד. סרטון שיחולק לחלקים, כך שניתן יהיה ניתן יהיה לעבור בין החלקים, נשתדל לעשות אותו מעניין, לא משעמם איזה שיעור שבא לנו להירדם. אינפלציה, מיתון, קפיצוליישן. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם השפה שרק אנחנו מבינים, כל מה שתראו בווידאו הזה ובסליידר הזה, מראה שאני רק דמות ביוטיוב ללא ייעוץ פיננסי, מביא לכם רק תוכן חינוכי בידורי בערוץ הגדול ביותר בישראל להשקעות אה, ומסחר ווול סטריט, אתם מוזמנים כמובן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה יופיע הפעמון, ושווה להעביר אותו לכל ליבא פתיחה, ליבא סיום, וככה תוכלו לקבל עדכון גם לפעמים כשאני שוכח להעלות את ה thumbnail יש להכל גם קהילה, קהילה מתכתבת אחד עם השני בדיסקור מדברים כל היום על מניות ועל סטאפים ועל התלבטויות, מתאים, לא מתאים, יש באונס, אין באונס, אתה צודק, לא צודק, אתה טועה, לא טועה, וכמובן חדשות. והתראות ומה שאתם לא רוצים. בואו נתחיל עם המושג הראשון. המושג הראשון הוא אינפלציה. מה זה אינפלציה? נעשה את זה מאוד מאוד פשוט. אני מוכר כוס. הכוס עולה 10 שקלים, החלטתי שאני מעלה את המחיר שלה ל-15 שקלים. לכאורה זאת אינפלציה עד השלב, שמישהו, עד השלב שמישהו קונה היא לא באמת מתממשת. בשלב שמישהו בוחר לקנות ב-15, קיבעו את האינפלציה. בעצם קבעו שמעכשיו המחיר של אותה כוס הופך להיות 15 שקל. עכשיו כמובן בין 10 ל-15 שקל זה נשמע דרמטי. מה דעתכם על כרטיסי טיסה? בואו נאמר שאני חברת תעופה. ואני החלטתי רק בין מרץ לאפריל להעלות את המחירים ב-18%. או לחילופין מתחילת השנה להעלות את המחירים ב-33%. כל עוד אנשים קנו. כי רצו, אמרו, די, היינו סגורים בקוביד, תן לטיילת, פשוט תן לנסוע לפריז, או לרומא, או ללונדון, ואולי אפילו לאירופה. כן, כן. קנו. ברגע שקנו, זה אינפלציה. למה אינפלציה? כי המחיר קובע. מישהו... הסכים לשלם את המחיר. זה נכון לנדל"ן, כל מי שהסכים לקנות פה בית בעשרה אחוז, 20 אחוז, שלושים אחוז יותר, במהלך החודש האחרון, קיבל את האינפלציה. קבע שהמחיר באותה שכונה, באותו בניין, באותה... לא משנה מה, זה המחיר החדש, זה אינפלציה. כל מי שהלך לתחנת הדלק שאל את עצמו איפה הטסלה שלי? למה? כי היה צריך לשלם בין 8.08 ל-8.29. בתחנת הדלק, וזה מעודכן נכון ללפני כמה שעות שאני מחליט את הוידאו הזה, ושאל את עצמו, נראה לי, או כתב לעצמו, נראה לי, אני מתחיל ללכת ברגל. המחירים האלה, האמת, הגיע הזמן להתחיל ללכת ברגל, זה האינפלציה. אז נכון, תבואו ותגיד, מיכה, אבל אין ברירה, אני חייב לתדלק את הרכב. נכון. או להחליט שלא נוסע ברכב. קיבלנו את המחיר הגבוה בזה שהסכמנו לשלם אותו. תזכרו, זה אינפלציה. אינפלציה זה יש מחיר, הוא עולה, מישהו מסכים לשלם, <צל> בארצות הברית האינפלציה נמדדת ב, בוא, בעצם משודרת לנו, משווקת לנו כמובן בערוץ שלנו בלייב כל פעם שזה קורה, אבל היא נקראת CPI, Consumer Price Index, יש בעצם שני מדדים שנמדדים, אחד זה CPI ואחד זה PCE, נדבר על שניהם לא קללות, תאמינו לי, אתם תבינו את הכל בסוף, אפילו די ברור, תדעו להסביר את זה למי שאתם רוצים. CPI זה מדד המחירים לצרכן, כמו בישראל, רק שפה הוא... בוא נאמר פחות גרנולרי, פחות מרכיבים איתו את הסלט. הוא מחולק לכל מיני רובריקות, הם יכולים לראות באמת את העלייה של המחירים, זה קצב עליית המחירים פר חודש, ופה אתם ממש יכולים לראות את זה בגרף, שנה מול שנה, את העלייה במחירים. ואז לוקחים ומחלקים את זה לקטגוריות, ממזון, דרך מגורים, דרך בריאות, דרך כל דבר אחר, לכל קטגוריה יש משקל משל עצמה, וככה היא משפיעה על הממוצע. זה מה שצריך להכיר. בארצות הברית יש בעצם שני, שתי מדידות. CPI, מדד המחירים לצרכן, ו-PCE. CPI מתפרסם אחת לחודש, בסביבות העשירי לחודש, או, ב, או משהו כזה, ואנחנו עולים ללייב, משדרים אותו, מראים אותו, מראים את התגובה של השוק. החל... וסליחה, PCE זה מדידה אחרת, שבעצם הפד מסתכל עליה מאוד. היא ה... היכולת של הצרכן להוציא כסף. זו מדידה קצת שונה על, בס... על אותן קטגוריות, אבל אחוז משקל שונה. למה זה חשוב? כי ההשפעות הן שונות. ב-CPI, שימו לב, 42% מההשפעה הוא על מגורים, ב-PC רק 22.6. ב-CPI וב-PC מזון, סביבה 14, 1, 14, 8, 1, 13, 9. שימו לב שהמדיקל קר, ההוצאות על בריאות ב-PC הרבה יותר גבוהות, 22.3, ואילו ב-CPI 8.8. למה אני מספר לכם את כל זה? עוד מעט, חכו חכו, אקדח שהונח במערכה הראשונה, ירה במערכה הרביעית, מי שלא יודע, בואו נחזור לישראל. גם בישראל, תאמינו או לא, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת אחת לחודש ובחמש 15 לחודש את מדד המחירים לצרכן, כמובן גם בישראל הגרף נראה כמו שראיתם אותו בהתחלה, משמאל למטה לימין למעלה, בעצם ממאי 2020 שהוא היה מאוד מאוד נמוך בגלל הקוביד, תוך שנתיים עלה מאינפלציה שלילית, ממצב שבו אנשים לא רצו לקנות כלום, אמרו אני ב בסגר, ואז כולם הורידו מחירים, לא הייתה ברירה, קנו בזול. עד למצב שאנחנו נמצאים בו היום שהאינפלציה משתוללת, המחירים עולים בכל מצב. אתם רואים פה בישראל החלוקת קבוצות היא שונה, פירות טריים, הערכה ונופש, בשר ועופות והלבשה, וצריך לומר בישראל, כמו בישראל מרכיבים את הכל מהגרנולריות הקטנה ביותר, בעצם סופרים את העצים במקום את היער הרבה פעמים, כי זה מאוד חשוב לדעת שדגים טריים... התייקרו ב-8.6, קמח לבן ב-7.8, טחינה ב-6.1. אם אני אוהב חומוס בכלל, לא, הוא לא מופיע פה כל כך. מצד שני, אם אני שותה משקאות קלים לא תוססים, חוויתי עלייה של 3.3, דוגמה אם אני שותה ויטמינצ'יק על ה-3.3, מצד שני, אם אני אוכל פסטרמה ונקניקיות, על 4%. הבנתם את הציניות. לא באמת צריך את הגרמת גרנולריות הזו, אבל נגיד, ככה מודדים, מה זה משנה? בסופו של דבר, זה מה שמעניין אותנו. הגרף הזה עולה. אז זו אינפלציה. בארצות הברית ככה היא מחולקת, למה אני חוזר לארצות הברית? כי אנחנו בעצם סוחרים בוול סטריט וזה מה שהמשקיעים רואים, את שתי העוגות האלו. אבל תראו, הן נראות קצת שונה, המספר שלהם הוא שונה ובעצם מה שקורה בשבועות האחרונים או בחודשים האחרונים הוא קצת שונה ביניהם. זה CPI, מדד המחירים לצרכן, וזה Core PC. ושימו לב שההערכות אומרות ששתיהם, או שניהם, הגיעו לאיזשהו פיק ומתחילים לרדת. שנייה לפני שנדבר על למה או איך הם מתחילים לרדת, בואו רגע נבין את הירידה. עוד מעט נבין למה הם מתחילים לרדת, מה בעצם קורה, אבל בואו נבין את הירידה, למה אנחנו חושבים, למה הערכות אומרות שהם מתחילים לרדת. אז קודם כל, במדידה עצמה רואים שהם יורדים, בסדר? Core PCE שהתפרסם השבוע, ב-30 ליוני, הראה תחילתה של ירידה ב-Core PCE year over year. אתם רואים פה את החצים, הראה תחילת ירידה. מדד המחירים עוד לא אירע. למה? בואו נתחיל. אתם זוכרים את uh, נושא הנדל"ן? נושא המגורים? מעולה. U.S. מורגג' לנדר, זה בעצם משכנתאות, ואנשים שעושים רי פייננסינג, זה מי שרוצה לשפץ את הבית או כל דבר אחר, עומדים כנראה לשחרר הרבה מאוד עובדים. למה? כי many Americans put off buying a home. אומרים, אני במחירים האלה לא קונה. אתם זוכרים, אינפלציה, לא מספיק שאני אבקש... על משהו ששווה מיליון לבקש ארבעה מיליון. אם אין מי שיקנה, זה כמו עץ שנופל ביער. אם אף אחד לא ראה, אף אחד לא ידע. אז נדלן יורד. תזכרו, נדלן איך הוא משפיע? לא זה, זה לא איך הוא משפיע. זה איך הוא משפיע, נדלן משפיע דרמטית. נדלן, ברמת העיקרון יש לו דיליי או השפעה אה, מתארכת של בערך שלושה חודשים. זאת אומרת... שמה שכבר אנחנו רואים חודשיים שלושה עוד לאו דווקא משפיע על ה-CPI, בגלל זה כנראה עוד לא רואים את הירידה שלו, בגלל זה כנראה עוד רואים את ה-CPI. עולה, כי הנדלן עוד לא מתחיל להשפיע, אבל הסימנים המאוד ברורים שהנדלן נעצר ומתעכב כבר קיימים. אז זה הנדלן, בואו נמשיך. וגם יש עוד מדד שמראה שהמחירים יורדים של הנדלן, זאת אומרת ראינו הביקוש יורד, גם המחירים יורדים, שימו לב. המחיר eh, הממוצע של בית הולך ויורד חודש מול חודש. זה טוב. מה, למה זה טוב? כי אם המחירים יורדים, גרף האינפלציה יורד. עוד מעט תבינו למה זה מעניין אותנו אינפלציה. הדבר הבא קשור בריטייל סיילס. זוכרים את הכוס שרציתי למכור? זה ריטייל סל. כנ"ל החולצה, אם הייתי מוכן לקנות את החולצה ב-40 דולר, למרות שהיא בכלל הייתה שווה 20. זה אינפלציה. אבל אם הריטייל סיילס או האינבנטור מתחיל לרדת, כי הם משחררים מלאי, אין להם ברירה, הם מוריד זה מוריד את האינפלציה. אז אנחנו מתחילים לראות סימנים ברורים שבארצות הברית, אני מדגיש בארצות הברית כי באירופה הסימנים עוד לא קיימים ובישראל הסימנים עוד לא קיימים כי לא העלו מספיק ריבית, נדבר על זה עוד מעט. אבל בארצות הברית רואים סימנים לזה שכנראה, כנראה, כנראה האינפלציה הגיעה לפיק. עוד מעט תבינו למה זה חשוב. עכשיו, דבר נוסף שמשפיע, דלק, שימו לב, דלק בשלושה שבועות האחרונים גם הוא בירידה, לא סתם הדלק, החביות, מי ממלא ח ממלאים מכל דלק, מכל דלק 808. אז בארצות הברית מתחילים לראות ירידה בתחנות הדלק כבר שלושה שבועות רצופים. תזכרו, אינפלציה, בואו נחזרה לפה, תמיד לפה, לא לפה, לפה. יש לנו טרנספורטיישן, החלק הצהוב. כל עוד זה ירד, אינפלציה תרד. עוד מעט נביא למה זה חשוב. אז הבנו אינפלציה. הבנו דברים יורדים, הבנו שיש שיפור. זה אינפלציה. מה הפד... עשה או מה הפד רצה לעשות, ופה אנחנו נכניס מושג אמצע, שלא תכננתי לדבר עליו, אבל אין ברירה אלא לדבר איתו, עליו שנקרא העלאות ריבית. בעצם איך תופעת האינפלציה נעצרה? למה זה פתאום אנחנו רואים את הירידה? הפדרל ריזרב, הבנק המרכזי, יכול לשלוט על הביקוש שלנו. איך הוא שולט על הביקוש שלנו? הוא גורם למצב שלנו להיות קשה. הוא מבאס אותנו. הוא, מור... הוא מפיל את השוק. הוא גורם לזה שההלוואות שלנו, המשכנתאות, יהיו יותר יקרות. המשכנתאות שכבר לקחנו יהיו יותר יקרות, ואז כמות הכסף הפנוי שלנו הולך ומצטמצמת. הוא גורם לנו להרגיש לא טוב, הוא מוריד לנו את הסנטימנט, ואז אנחנו מתבאסים, אומרים, אולי לא נקנה את זה החודש, אנחנו לא יודעים מה יהיה חודש הבא, אולי המחירים, אולי, אולי משהו יקרה, ולכן אנחנו מעכבים את הכל. בעצם אנחנו, ה מוריד לנו את הביקוש. תזכרו, אותה כוס אם אף אחד לא קנה, אין אינפלציה, כי היא תחזור חזרה לע וזה מה שהפד עשה, הפד העלה באופן מאוד קיצוני את הריבית כבר חודש, אחרי חודש אחרון, העלה האחרונה הייתה ב-0.75, זאת אומרת, או 75 basis point, שזה 0.75 אחוז, עלה ב- לא באחוז, אלא ב-0.75, ומתוכנן החודש לעלות בעוד 0.75. כל זה, מה שזה עושה, נותן נבוט חזק מאוד לכלכלה, נותן נבוט חזק מאוד לנו, לצרכנים, מייקר לנו את ההוצאות. נקרא להם ההוצאות ארוכות לטווח כמו משכנתה וכולי, מפיל לנו את הבורסה ואז אנחנו אומרים, אנחנו לא מוכנים לשלם כל מחיר פתאום. וכשאנחנו לא מוכנים לשלם כל מחיר פתאום, מה קורה? הספקים, החנויות, כל דבר אחר, מורידים מחירים. אם הם מורידים מחירים, מה קורה? עניתם את זה נכון. האינפלציה מתחילה לרדת. אז זו תופעה אחת וזה למה הפד עושה את מה שהוא עושה, למה הבנקים המרכזיים עושים מה שהם עושים, לא רק הפד. דבר שני שגרם לאינפלציה לאורך החודשים האחרונים, בעצם לאורך השנה וחצי האחרונות, היא העובדה שחברות צמחו, הבורסה עלתה, חברות גייסו וגייסו, וגייסו וגייסו והיו מוכנים לשלם כל מחיר תמורת העובדים. וכשאתה משלם כל מחיר תמורת העובדים, זה אני מדבר לפני חצי שנה או שנה, אז עכשיו לעובד לא יש יותר כסף. יש לו יותר כסף, אותה כוס שעלתה שעלת, עשרה שקלים ועכשיו היא עולה חמש עשרה, העובד אומר, מה אכפת לי. יש לי מלא כסף, קיבלתי עכשיו, שדרגתי את המשכורת, עברתי עבודה, כל דבר אחר, ואז מה קרה? קנה ב-15, קנה ב-15, הבנתם לבד. קיבע את האינפלציה. במהלכים האחרונים בריסוק השוק, בהורדת המניות, בכל הדברים שהפד עשה, בעצם הוא גרם למצב, או, או בכלל, התחושה שהולך להיות מיתון, נדבר עוד שנייה על מיתון, גרם לתחושה שתסתובב אצל החברות של אוי אוי אוי, אנחנו לא יודעים מה קורה בעתיד, בואו נצמצם גיוסים, בואו נוריד חזרה, אולי אפילו נפטר. כוח אדם. עכשיו אנחנו מדברים על פיטורי כוח אדם, ככה זה נראה. שימו לב לגידול בכמות המפוטרים על ציר זמן. כל חודש כמות המפוטרים הולכת וגדלה. עכשיו כן, זה לא נעים לדבר על פיטורים, ואני מבין את, ה את הקושי, נקרא לזה, הפסיכולוגי לדבר על זה, אבל בסוף אנחנו כרגע בשוק ההון, אנחנו לא אה, ב-HR. אנחנו מדברים כסף ושוק ההון. חברות לחוצות מהמצב מה העתידי, אומרים, לא יודעים מה יקרה, לא יודעים כמה זמן זה יימשך, ולכן מורידות גיוסים. ואיך שהן מורידות גיוסים ומפטרות, אוטומטית קורית סיטואציה שבה אנשים, שוב, תזכרו, 10-15, אם אני חושש שיצמצמו אצלי בעבודה, לא בטוח שאני צריך לקנות עכשיו כוס חדשה. יש לי כוס, נכון, היא מבאסת אותי, אבל יאללה, אני אשתמש באותה כוס. בסדר, דוגמת הכוס היא אולי דוגמה מצוינת, כי זה סוג הדברים שלא באמת חייבים להחליף. אפשר פשוט לשטוף שוב, לשים בדיש, ל... אתם יודעים, סקוטש בית, שוטפים, אוקיי. אז זה דוגמת הכוס, וזה דוגמת הפיטורים. כשמסתכלים בנתונים של ה-job openings או ה-job postings אנחנו רואים שיש לנו ירידה ב-JOLDS מה שנקרא, job opening. במילים אחרות, ב indeedcom indeed זה אתר דרושים מאוד גדול בארצות הברית, זאת אומרת שגם הביקוש לעובדים הולך ויורד, למה? כי כל החברות בלחץ. עכשיו, אם אתם, וחס וחלילה שלא יקרה, מוצאים את עצמכם בלי תעסוקה וגם יורדים כמות הדרושים, אתם כנראה, לא, לא אומר את זה לחיוב, אני רק מתאר את המצב תבקשו פחות משכורת, או תתפשרו על המשכורת שלכם. למה? כי אתם אומרים, בואנה, אם אני לא אקח את המשרה הזו, לא בטוח שתהיה לי עבודה אחרת. ואז זה מוריד, ואז פתאום לא קונים ב-15, הבנתם לבנות. אז זה חלק מההשפעות של איך מצננים את האינפלציה, איך מורידים את הצד של הביקוש. במקביל... קוראים תופעות נוספות. שימו לב, אנחנו עכשיו מקבצים את הכל לכדי תמונה אחת שיהיה נורא ברור מה קורה. והוא בשוק הסחורות, שוק הקומודטיז. שימו לב, שמתי, שמתי לנו פה על הגרף, בעצם, אה, תעודה או קרן שעוקבת אחר הקומודטיז הסחורות. מה זה סחורות? סחורות זה כל דבר, יש לי את זה פתוח פה איפשהו לדעתי, אה, סגרתי את זה. סחורות זה כל דבר שקשור למשאבים שאיתם מכינים מדלק, אה, שמן, פחם, דשנים, כל הסחורות הכי בסיסיות שאיתן מכינים את המוצרים שאנחנו צורכים. ככל שהמחירים שלהם עלו, אתם רואים, זה מה שקרה בעצם לכל אורך 2022, אוקיי, המדד הזה עלה מ-19 ל-30, כמעט הכפיל את עצמו פי אחד וחצי, הכל יותר יקר, יותר יקר לייצר, כל מי שפה עובד במפעל יודע, הכל יותר יקר. העץ עולה יותר לבנות בתים, בארצות עובד בונים בתים מעצים כמו שאתם יודעים. ה, ה, ה... לא יודע, הדלק עולה יותר, השמן עולה יותר, הפחם עולה יותר, הכל עולה יותר. הפלסטיק עולה יותר. ולכן אנחנו חייבים לעלות מחירים. אם היצרנים חייבים לעלות מחירים, המחירים עולים. מה קורה? הכוס עולה 15? הבנתם כבר איך הכל בסוף מתכנס. אבל שימו לב מה מתחיל לקרות החל מתחילת יוני. החל מתחילת יוני, שוק הסחורות מתחיל... לרדת, בכמה הוא יורד אתם שואלים? בואו נמדוד יחד בכמה הוא יורד. הוא ירד כבר ב-12%, זאת אומרת שהסחורות הבסיסיות שאיתן מייצרים מוצרים מוזלים. אם הם מוזלים והביקוש של הצרכנים ירד, גם מחירים ירדו. בואו נעבור אחר, בואו נסתכל על החיטה, אתם זוכרים את החיטה, הסיפורים, כותרות, החיטה, כולם לקנות חיטה, להשקיע בחיטה? אז זהו, כבר לא. החיטה הגיעה לפיק ב... מאי, 17 למאי 2022, ומאז החיטה, מוצר יסוד בסיסי מאוד, להרבה מאוד מוצרי מזון, ירדה ב-33%. בואו נמשיך. שימו לב לדלק, אני אעלים רגע את הציורים שלי על הדלק. הדלק שבעקבות רוסיה אוקראינה הגיע לפיק של אזור המאה ה-30, לא מצליח לשחזר את הפיק, בעצם רק הולך ונחלש ונחלש ונחלש. שימו לב. לתירס, אתם זוכרים, אמרו, כדאי לקנות תירס, כדאי לקנות תירס, כן, כל מי שמסתכל פה ישר קופץ לכם בראש, מה? הדן שולדרס, נכון, מי שלא יודע מה זה הדן שולדרס, זה תצורה טכנית שלוקחת את הכתף, בוא נוריד פה את המגנט, רק שנייה, לוקחת פה את הכתף, מעתיקה אותה, שמה את הראש, מעתיקה אותו, ושמה את הכתף הימנית או השמאלית, תלוי איך אתם רואים את זה, והתצורה הזו מביעה את... בעצם הודעה שאומרת קורן הולך לרדת ולא לעלות. עכשיו, זה נכון, זה דוגמאות נקודתיות, בוא נראה, יש לי פה עוד דוגמה, כן. הדשנים, שימו לב, הדשנים שאיתם בעצם דואגים שיצא ייצא יותר, ייצא יותר זרעים, או מה שלא עושים עם דשנים. נו בטוח יש פה מישהו שיודע מה עושים עם דשנים, גם זה בירידה. הירידה של כל הדברים האלה ביחד מייצרים בעצם... נקרא לזה דווקא לחיוב, אני אשתמש במושג שלי, אבל דווקא לחיוב, את השערה המושלמת. השערה המושלמת לירידת מחירים מאוד מאוד חזקה. עוד מעט תבינו למה הכל בסוף רלוונטי ומתחבר. לירידת מחירים מאוד מאוד חזקה. אם לייצר יהיה יותר זול, יהיה ניתן להוריד את המחיר, יהיה ניתן להוריד את המחיר. אנחנו מטפלים באינפלציה. ולכן בעצם רווחת בשוק התחושה שהאינפלציה כנראה מתחילה או הגיעה לאיזשהו פיק. ויורדת. יותר מזה יש בשוק ההון הרבה מאוד אה, מדדים שמסתכלים קדימה וחוזים קדימה, מה יהיה האינפלציה בעוד חצי שנה, בעוד שנה, בעוד שנתיים, ורואים שלאט לאט התחזיות האלה מדברות על ירידה באינפלציה, כי כשמשקללים את הכל ביחד, אומרים שבטווח זמן של 6, 9, אולי 12 חודשים, המחירים כבר ירדו בצורה משמעותית, כי, כי הם כנראה בעצם הגיעו לאיזשהו פיק כבר עכשיו. אז אחרי שהבנו את כל זה, בוא נראה מה יש לי פה, לא expectations, כן, דיברנו על זה שכולם מורידים כבר את תחזית האינפלציה. אז אחרי שהבנו את כל זה, בעצם חיברנו עכשיו שני מושגים, חיברנו את אינפלציה וחיברנו את העלאת הריבית. העלאת הריבית מצננת את הכל, מורידה את הכל, במקביל קרה ירידת מחיר בשוק הסחורות, מה שמועיל לאינפלציה. אז עברנו את כל זה, ועכשיו אנחנו מגיעים למושגנו, זה אינפלציה. הסבר ארוך אמנם למושג קצר, אבל עכשיו אנחנו מבינים מכל הזוויות לא רק למה היא עלתה, אלא מה הסיכויים שהיא תתחיל לרדת, וכן, השוק מתחיל, איך אומרים, להריח שבעוד כמה חודשים האינפלציה כבר לא תהיה רלוונטית. איך הכל קשור? נגיע עוד מעט, אתם יודעים מה, לפני המיתון. לפני, אחרי, בואו נדבר על המיתון קודם ואז נחבר את הכל ביחד. מיתון, מה זה מיתון? מיתון נמדד בדרך מאוד פשוטה, יש שם אומרים שזאת דרך למדוד ויש שם שזה לא, אבל תעזבו, בואו נמדוד את זה בצורה מאוד פשוטה. תמ"ג GDP, במשך שני רבעונים, שלילי. זה הכל, תזכרו את זה ככה. למה ככה מישהו החליט פעם שזה הדרך למדוד, בדקו אחורה, ראו שכל פעם שזה קרה היה מיתון וכולי. מה זה מיתון? מיתון זה מצב שהמשק לא צומח. חברות לא גדלות, הכנסות לא גדלות, מפטרים עובדים, הכל צולח. כמובן שזה הסבר הרבה יותר אה, כלכלי-פיננסי, אבל אני מסביר לנו בצורה שיהיה לנו קל יותר להבנה. חלק ממשמעויות המיתון קשורות גם למה שדיברנו על האינפלציה, וזה פיטורי עובדים, כי כשחברה לא צומחת, היא לא יכולה לגייס יותר עובדים, היא לא יכולה להגדיל את ההוצאות שלה. אז היא מצמצמת את כמות העובדים, היא מורידה משכורות, הכל, בגלל זה אמרתי שהכל מתקשר ביחד. אוקיי, מיתון. למה מיתון הוא רלוונטי? מיתון הוא רלוונטי כי בעצם החשש הגדול ביותר, זה שהפד... יגזים. בואו רגע נסתכל על הנתונים. מה זה יגזים? כשמעלים ריבית ומתחילים להשפיע על הביקושים, יש בעצם השפעה על ה-GDP, על אותו תמ"ג, ועל ה-GDP עושים כל מיני תחזיות. לא רק ביצועים, אלא גם תחזיות. בואו נתחיל רגע עם המצב הנוכחי. המצב הנוכחי ב-GDP מדבר על זה שה-GDP, שימו לב, Final revision, ugly move down from, מ-3.1 ל-1.8. זאת אומרת, ה-GDP, נכון לעכשיו בארצות הברית, עומד על 1.8. עדיין לא שלילי. אמנם ירידה, שימו לב איך הוא היה ברבעונים הקודמים, תראו, רבעון 2, 20, 21, ה-GDP היה, תראו איזה צמיחה הייתה, ותראו איפה אנחנו, איזה נפילה בצמיחה. זאת אומרת שהמשק לא צומח. הערכה שנמדדת כרגע, שימו לב, זה נכון, אני רוצה לראות לכם משהו מעניין, זה נכון ל-28 ליוני, תראו מה אטלנטה פד, מריצים כל מיני סימולציות, והעריכו שעדיין יהיה רבעון הבא חיובי. אבל בזמן הקלטת סרטון זה, בראשון ליולי, שימו לב מה קרה ל של האטלנטה פד, צלילה. למינוס. עכשיו לא, ברור שזה, לא בטוח שזה יסתיים במינוס, אבל מה זה אומר? זה אומר שהאטלנטה פד, כשהם מריצים את כל הסימולציות שלהם, או את ההערכות שלהם, הם מעריכים שברבעון השני, המשק האמריקאי בהאטה עד כדי צעידה לאחור. עכשיו הכל מתחיל, יתחיל להתחבר לנו אחד לשני. אז בעצם מה הפד עושה? כדי להילחם באינפלציה, הוא מעלה ריבית. העלאת ריבית עוצרת את החברות. עצירת החברות מביאה לתמ"ג שלילי, תמ"ג שלילי קוראים לו מיתון, אבל כבר החברות עצרו, לכן רוב הסיכויים שאנחנו כבר במיתון, אוקיי? גם אם המדידה לא הייתה, אנחנו כבר במיתון. חברות עצרו, אנשים כבר לא קונים את אותו דבר, כבר מוכנים לזה, עוברים לקנות המותג ולא ה... זה, מיתון. איפה אנחנו רואים את זה בחברות שאנחנו משקיעים בהן? איפה אנחנו רואים את זה בוול סטריט? שימו לב. תראו את רשימת, אני פשוט לקחתי את היום, את הראשון ליולי, כי נורא פשוט יצאו מלא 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 עדכוני מחיר והורדות מחיר. שינמוכים ושדרוגים ושינדורה וכל הדברים האלה. שימו לב, שלוש שורות לאפגרייד למחיר, העלאת מחירי מטרה. סבבה? סבבה. שימו לב לשינויי מחירים, שימו לב לחצים, למטה לעומת למעלה. די ברור, נכון? עוד עמוד. למטה לעומת למעלה, די ברור, נכון? עוד עמוד, למטה לעומת למעלה, שימו לב, Downgrades. שורות שלמות. למה אני מביא את זה, ולא עשיתי פה בחירה בכוונה אלא אני מביא, למה אני מתאר את זה? כי בעצם, מה זה מראה לנו? זה מראה לנו שפתאום האנליסטים, נפל להם האסימון, ואומרים, רגע, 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 אם המשק במיתון? איך חברות יגיעו למחיר מטרה כמו ששמנו להם? בואו נתחיל להוריד את מחירי המטרה. מי שזוכר, P חלקי E זה חלק מזה, חלק מההורדת דירוגים, הורדת התחזיות צמיחה. וזה חלק מהדברים שמצביעים על כניסה למיתון, התפכחות של אנליסטים, לא משנה איך אתם קוראים לזה. ואז קורה תופעה מדהימה. בעצם בראשון ליולי, השוק, שוק האג"ח, שהוא השוק הנקרא לו המתוחכם ביותר ומשפיע הכי חזק על ה נפל לו האסימון, תרתי משמע נפל לו האסימון. זה האג"ח לעשר שנים. אנחנו מסתכלים הרבה פעמים על האג"ח לעשר שנים ועל האג"ח לשנתיים, מי שמכיר בלייבים, בשידורים, בכל דבר אחר. האג"ח לעשר שנים היסטורית מאז 1984, כמו שאתם יכולים לראות, מייצר שיאים יורדים, כן, כן, הכל בסוף מתכנס לגרפים. מייצר שיאים יורדים כמה שנים אחרי כמה שנים, אחרי כמה שנים, אחרי כמה שנים. פתאום קרתה התופעה, אז את זה הבנו? בואו אני אעשה זום אין. פתאום בשבועות האחרונים קרתה תופעה סופר מעניינת. שימו לב, אני אעשה זום אין על האזור הזה ואני אעביר את זה לתצוגה יומית. זה אותו קו, לא הזזתי אותו, בסך הכל שיניתי את התצוגה. שימו לב, פרצנו את קו המגמה. לכאורה אג"ח לעשר שנים עלה למעלה. בואו נסביר מה זה אג"ח. אג"ח לעשר שנים זה בעצם תעודה שבה אנחנו נועלים את הכסף. ומובטח לנו ריבית קבועה. למה שנעשה כזה דבר? כי תחשבו שהמדינה מוכנה לתת לנו הבטחה שהיא תשלם לנו אחוז ריבית כל שנה. אם אני לא יודע, אין לי ודאות למה שקורה בשוק, אם אני חושש ממה שקורה בשוק, אני אומר לעצמי, מה אני מעדיף, מינוס שמונה עשרה אחוז או פלוס שלושה אחוז? ברור. פלוס 3%. דרך אגב, זה אג"ח ממשלתי, יש גם אג"ח לחברות, גם חברות ככה מגייסות כסף. מה הן אומרות? תנו לנו את הכסף שלכם, אנחנו ניתן לכם אג"ח, זה נקרא Corporate Bonds, אג"ח של חברות. נטפליקס נותנת 6-7% ועוד הרבה מאוד חברות. לדוגמה, למה הן רוצות לגייס כסף? הן אומרות, תנו לנו את הכסף, אנחנו ננעל אותו אצלנו עד סוף העשור נגיד, ואתם תקבלו תשואה קבועה לכסף. בכסף גדול? מה רע. אוקיי, בואו נחזור לעשר שנים. אז לכאורה עשר שנ עלה, כשהוא עלה, מה זה אמר? זה אומר, המשקיעים לא לוקחים אותו. מה זאת אומרת לא לוקחים? לא מתפתים. אומרים, במחיר שאתם נותנים לי, לא לוקח. אז המחיר עולה עוד יותר. זה, זה מתנהג הפוך לאיך שאנחנו חושבים. אז המחיר עולה עוד יותר, מנסים לפתות אותנו לקחת אותו. לא מתפתים. לא מתפתים, לא מתפתים, לא מתפתים, ופתאום זה פרץ את הקו הזה והגיע בשיא לפני כמה ימים ל-3.482, אולי אפילו 3.5 אחוז תשואה. בנקודה הזו, במשחק הצ'יקן, בשתי המכוניות שנוסעות צ'יקן n אחת מול השני, שוק האגח הסתכל פתאום בנתונים שראיתם עד עכשיו, ואמר לעצמו, זהו. כנראה, יכול להיות שאני טועה, אבל זה לפחות מה שאני רואה במספרים, כנראה האינפלציה הגיעה לפיק. כנראה הפד לא ימשיך להשתולל בהעלאות הריבית יותר מהעלאה אחת, שתיים, משהו כזה, יעצור הכל, ומאותה נקודה, הכסף שנקבל, התשואה שנקבל על האג"ח, רק תלך ותרד. בוא נחתום כמה ש... תביא את החוזה, אני חותם. וזה מה שראינו בימים האחרונים. שימו לב, ושוק האג"ח, שתבינו, זה התנועות שאנחנו רואים פה, הן תנועות היסטוריות. שוק האג"ח לא מתנהג בטירוף שהוא התנהג במהלך חודשים האחרונים. זה משהו חריג שלא קרה באמת אה, איזה. שוק האג"ח איבד, או יותר נכון, הריצה. לחתום על אג"ח לעשר שנים, הייתה כל כך דרמטית שהמחיר שכיב... שמי שחתם קיבל ירד ב-20%. זה המשמעות, תחשבו שהמשכנתה הוזלה ב-20%. דרך אגב, בדיוק כמו שהתייקרה, כמעט פי שתיים, בסדר? זה המשמעות של האג"ח. שוק האג"ח, מה הוא משדר לנו? הוא משדר לנו בעלה מזה שכנראה, בעלה לחיוב, בעלה לחיוב, שכנראה האינפלציה... הגיע לפיק, כנראה יש עוד העלאה, שתי העלאות, שלוש העלאות, אבל גם, גם העלאות יהיו הרבה יותר מתונות, חוץ מהעלאה הקרובה שתהיה דרמטית כדי להפיל את הכל שוב, והם יתחילו להתמתן בצורה משמעותית, ואולי, אולי, אולי, כן? שמעתם את זה פה וכבר אמרתי את זה כמה ימים, בכלל הפד, בעוד העלאה שתיים, יוריד ריבית. למה? כי כשאנחנו מכנסים את הכל לכדי תמונה אחת, אנחנו מגיעים למסקנה שבעצם הפד... מה שנקרא נחיתה רכה מול נחיתה קשה, הפד עשוי, והוא חושש מזה, אבל מצד שני הוא מבין שזה עשוי לקרות, עשוי להכניס את המשק למיתון. הפד לא רוצה להכניס את המשק למיתון, כי מיתון זה לא טוב למשק, הוא רוצה שהמשק יצמח, אבל בצורה בריאה, הוא רוצה לייצב את המחירים. שוק האג"ח משדר לנו בימים האחרונים, וכן, טכנית, אני ראיתי, הוא פרץ, בואו נחזור לזה, כן, טכנית, נראה שהוא פרץ, אבל תראו כמה מהר הוא חזר חזרה למבנה שלו. כמה מהר הוא חזר חזרה לתוך האזור, כמה מהר הוא נבהל בעצמו, הוא אמר לא, לא, לא התכוונתי עד כדי כך. כי בעצם מה הוא אומר? הוא אומר בנקודה הזאת, הפד לא רק שיבלום את המטוס מנחיתה קשה, אלא ינסה לטפל בסיטואציה ולטפל במצב. עכשיו, הירידה כל כך קיצונית שכולם, כולם, כולם מדברים על זה. בואו ניקח את גרי בלק לדוגמה, שמתאר שהפלאנג' is nothing short of stunning, stunning, כולם עמומים ממה שקרה, אני אומר לכם זה היסטורי, לא קרה כזה דבר. Increases odds that fed will pause rate hikes after July meeting and increase odds of 50 basis points ב-July hike rather than 75. בעצם מה השוק אומר לפד? הוא אומר, תקשיב, הפחדת את כולם יותר מדי, ריסקת את כל השווקים, המיתון לא הולך, הוא רץ לכיווננו, תירגע. זה מה ששוק האג"ח אומר כרגע לפד! זה הדבר ההיסטורי הזה, תקשיבו, זה היסטורי, אני באמת אומר לכם, זה היסטורי. בכלל תנועת שוק האג"ח, העלייה הדרמטית הזאת, חוסר האמון של המשקיעים בפד, הריצה הפסיכית הזאת, היא דברים שלא רואים בשוק האג"ח, זה שוק, באמת, הוא... אין לי, אין לי איך לתאר, זה, זה, זה... אתם יודעים, זה בערך כמו האדם הראשון שבלה את כדור הוויאגרה וגילה שהוא לא מטפל לו בבעיות לב. זה בערך מה שקרה פה. מי שצוחק עכשיו צוחק. ממשיכים. אז זה מה שקורה. ובעצם, לסכם את הכל, האנליסטים כבר מתחילים לדבר בגלוי, שיכול מאוד להיות שלא רק שהפד יעצור את העלאות הריבית אחרי ההעלאה הבאה, או הבאה אחריה, אלא אולי בשנה הבאה יתחיל להוריד חזרה את הריבית כדי לאפשר למשק לרוץ. אז באים ושואלים אותי מיכה, אז למה הוא עושה את זה? למה הוא מעלה ומוריד ומעלה ומוריד? חלק מזה, זה כדי לא להרגיל אנשים למחיר גבוה. אם אנחנו מתרגלים שכוס עולה 15, אז אנחנו מתרגלים, ואם אנחנו מפחדים שהיא תעלה ל-20, אנחנו נקנה ב-15. אבל אם אנחנו יודעים שיש מישהו שיגרום לה לרדת מ-15 ל-10, אנחנו נחכה. אוקיי? וזה מה שהפד ניסה לעשות. הפד ניסה כמה שיותר מהר, כולל המשמעות של הנחתת המטוס בצורה קשה. הוא ניסה להוריד את, ה... להוריד את, ה... את המחירים. הוא ניסה לשלוט במחירים בשוק דרך הורדת הביקושים. אז זה בעצם אינפלציה, מיתון, העלות ריבית ואיך הכל מתכנס. בטווח הזמן הקצר אנחנו עדיין בתקופת מערבולת, אנחנו עדיין בתקופה שבה השוק עוד לא עד הסוף, שוק האג"ח נראה שהוא הבין את הקטע, שוק המניות עדיין לא. ולכן אנחנו מגיעים למושג השלישי שעוד פעם נדבר עליו והוא קפיצוליישן. המושג אז דיברנו על נפלציה, דיברנו על מיתון, דיברנו על העלות ריבית, וכן בחודשים הקרובים עוד יהיו מהמורות, אבל כמו שראיתם, האנליסטים כבר חוזים, שכנראה הפד לא רוצה לרסק את השוק, אלא ינסה לעדן את ההעלאות הבאות, כדי לייצר מצב שבו השוק לא ייכנס למיתון עמוק, שהוא לא בריא לשום שוק, בעיקר בשנת בחירות. מושג שלישי. המושג השלישי שלנו להיום הוא מושג ה-capitulation. מה זה קפיצוליישן? כי שמעתם אותי אומר אותו כמה פעמים, קפיצוליישן היא התחושה, תחושת הכבש והגועל שאני אומר לעצמי, אין לי כוח יותר, קחו ממני את כל המניות, מוכר את התיק שלי, עוזב את הדיסקורד, עזבו אותי, לא רוצה את זה יותר. הפסדתי את כל הכסף, לא אני אבל, הפסדתי, רגע. אפילו שמתי במיוט. הפסדתי את כל הכסף. אני יוצא מהבורסה, נגמר. זה קפיצוליישן. קפיצוליישן יש לו מספר סממנים, בואו נבחן את הסממנים שלו. כן, אני שם לי חוצצים שאני אזכור על מה אני רוצה לדבר. קפיצוליישן, שימו לב, קפיצוליישן, verb to surrender, unconsiderably to give up resistance. די, לא מוכנים. A MILLION surrender to MONTY, כמו שאתם יכולים לראות. אין, אין, לא רוצים יותר. ויש לקפיצוליישן ארבעה סימנים מרכזיים. הסימן הראשון, השוק צריך להיות במצב... אוברסולד, אנחנו כל הזמן משחקים בין מצב אוברסולד למצב אוברסולד זה אומר שמכרו כבר הכל אין כוח. עוד מעט נראה איך זה נראה בנתונים. דבר שני, ויקס עולה לשמיים, זוכרים? שמעתם אותי כבר אומר, אני רוצה לראות כבר את הוויקס בארבעים? זה זה. ווליום קליימקס אומר שרואים כמות גדולה, נפח, מסחר אדיר, כולם מוכרים, אומרים, עזוב, מתקשרים לכל היועצים הפיננסיים, תמכור, תמכור, עדיין, לא רוצה יותר, לא רוצה, עזוב אותי, לא רוצה. ו... אה, אה, עוד מדד אחר, לוויקס יש שני מדדים, אבל אני אעשה את זה פשוט, ויקס, נפח ואוברסולד מרקטס. markets. בואו נתחיל, בואו נעבור, אחד-אחד, מה זה, כן. אז תראו, ברמת המספרים, כבר מתחילים לראות סימנים של קפיצוליישן. מתחת לפני השטח הזה, עוד לא בגלוי הזה, עוד לא בצורה משמעותית, מתחילים לראות עלייה בכמות החברות שבעצם הגיעו למצב שהשווי שלהם נמוך, תהיו איתי רגע, השווי נמוך מכמות הכסף שיש להם בבנק. לדעתי אין מוד הישראלית היא אחת כזאת, INMD. יש לה יותר כסף מהשווי שלה. איך זה יכול להיות? זה יכול להיות, כי מכרו כל כך הרבה, שבעצם הגיעו למצב אבסורדי שיש לה כסף יותר מהשווי, היא בעצם יכולה לקנות את עצמה מהכסף בבנק. עכשיו, זה לא, זה לא המצב שחברות אמורות להתנהל, זה גם לא הגיוני. אבל זה קורה, אנחנו בתקופות שבהן יש, קוראים לזה ארביטראז' או קוראים לזה הפרשים, אה, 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 זה המצב שבו אנחנו נמצאים, מצב קיצוני. שבו אפשר לנצל את המצב, עכשיו לא, המניה שציינתי, תבדקו, אני לא בטוח שאני צודק, אם אני לא טועה, ראיתי אותו לפני כמה חודשים וזה היה המצב. יכול להיות שהוא עוד יותר אה, גדל, אני לא יודע. אז מתחילים לראות מצב שבו חברות נסחרות בעצם מתחת לשווי שלהן. מה אנחנו נרצה לראות בקפיטוליישן? בקפיטוליישן אנחנו נרצה ללכת למדדים העיקריים, נאמר ה-SNP, ואנחנו נרצה לראות את נפח המסחר. עזבו את הנרות, הנרות לא משמעותיים, הם כמובן יהיו בירידה. את נפח המסחר קופץ כמו ביום הזה, או כמו בימים האלה. אתם רואים איזה נפח, אתם רואים פה את ה... בוא נעלה את זה ככה, נפתח ככה, יפה. אתם רואים פה קווים, נכון? אנחנו רוצים לראות יו... כמה ימים של כמות קווים מטורפת, שוברת כל שיא. למה? כי זה אומר שכולם נפטרים מהכל. דרך אגב, כל מישהו שנפטר יש מישהו שקונה. יש אנשים שאומרים, רגע, מה אתם משוגעים? אתם מוכרים את המניה הזאת במחיר הזה? ברור שאני קונה. בסדר. זה אנשים שיש להם מה שנקרא dry powder, כסף בצד. אבל הרבה אחרי אומרים, צא, עזוב, כבר הפסדתי מלא, תן לי לצאת. אז את זה אנחנו עוד לא רואים. מתחת לפני השטח יש לא מעט מניות שכנראה כבר בקפיטוליישן. בואו נראה את אותה מניה שדיברתי על inmd אין מוד, בואו נראה. שימו לב. עוד לא רואים קפיטוליישן, אבל היא ירדה משווי של 99 לשווי 22. מה אפשר כן לראות אצלה? אפשר לראות אצלה שיש לה כבר בסיס שאם היא תשמור עליו, היא לא יורדת. כמובן, מי שרוצה, אתם יכולים לבדוק את הנתונים הפיננסיים ולראות אם אני צודק ברמת הכסף שיש לה. אבל תראו איזו ירידה דרמטית הייתה לה. אוקיי, אז אחד אנחנו עוד לא רואים במדדים, לא בנסדאק, לא ב snp לא ב-DOWT-Jones, לא ב rasl לא לפני כמה ימים היה לנו את זה, לפני זה, ב בתחילת מאי, היה לנו עוצמה גדולה של מכירות, אנחנו עדיין לא רואים את זה. אם נלך לוויקס, למדד הוולטיליות, גם כאן, אנחנו עוד לא רואים את הספייק שמצביע על קפיטוליישן. עכשיו כן, זו מילה מגניבה גם להגיד, קפיטוליישן וזה. אנחנו עוד לא רואים את הספייק, אנחנו עוד לא רואים את הוויקס מקבל את ה, מה שאני קורא לו ה-FLash האחרון. עכשיו עבור ותשאלו, מיכה, תגיד, זה חייב לקרות? שום דבר לא חייב. אבל אם אנחנו מסתכלים ואומרים שני GDP מצביעים על מיתון וכל פעם שמשהו קרה זה הצביע על מיתון וכל פעם שזה זה היה זה אז אי אפשר לה... בחלק מהדברים להגיד כן ההיסטוריה מתאימה ובחלק לא. כדי שנגיע לקפיצוליישן כדי שיהיה אור ירוק למשקיע אה סליחה ולמה זה חשוב? כי בעצם נקודת הקפיצוליישן היא גם אור ירוק למשקיעים להפסיק לפחד ולהתחיל לדחוף כסף לשוק כל עוד הם לא מקבלים את הקפיצוליישן, כמו הרבה אנשים שרואים את הסרטון הזה, הם יושבים על הגדר ואומרים לעצמם, עוד לא. בואו נחכה עוד קצת. למה צריך עכשיו? נחכה, עוד, עוד יראה, נמצא במחיר טוב יותר. כמה מכם אומרים, אני עוד לא אקנה, אני מחכה. אני מחכה לתפוס את טסלה בזה, נוידיה בזה, AMD בזה, ניאו בזה, כל המניות, נכון? יפה. אז זה קפיצוליישן. והוא עוד לא קרה. עכשיו במסגרת כל הדברים שדיברתי עד עכשיו, אינפלציה, מיתון, קפיצוליישן, בגלל שכולם עוד לא התכנסו להבנה ברורה שאנחנו במצב הזה, יש מניות כרגע שממשיכות לרדת. סקטור השבבים ממשיך לרדת, למה? כי חוששים ממיתון, חוששים ממיתון, אנשים לא יקנו מחשבים, לא יקנו, לא יזמינו מכוניות, לא יזמינו מכוניות, יהיה ביקוש נמוך יותר לשבבים, סקטור השבבים יורד. אנשים יוציאו פחות כסף כי יש מיתון, פייפל יורדת. וכמעט כל חברה, כשאתם חושבים על זה, למה החברות תעופה יורדות? הן מוכרות כרטיסים ביותר כסף, נכון? ההיגיון אומר, היו אמורות לעלות, אבל כולם אומרים לעצמם, נו, זה בדיחה. זה שהן מוכרות עכשיו, אחלה, מי יקנה עוד פעם כרטיס מחיר כזה? זה אומר שהם ירדו. אז הבנתם איך הכל בסוף מתחבר. ועד שלא יקרה הקפיצוליישן, הכסף בצורה דרמטית לא ייכנס לשוק. אלא אם יקרה איזה אירוע חריג אחר, כרגע הוא לא מתוכנן. ולכן כולם, כולם, כולם מחכים למה לא נדיווח התוצאות? כי אז חברה גדולה, חברה ענקית, חברה משמעותית, כנראה פתאום תעדכן לשלילה את התחזית שלה. ואנחנו רואים שזה לאט לאט מתחיל לטפטף, אבל עוד לא ראינו לשלילה, עוד לא ראינו חברה ענקית מהפנגיות או מחברות שממש חותכות את החזית הצמיחה שלהן ואומרות, אולי אפילו לא נצמח. כי אם זה יקרה, אתם תראו את התחושה של כולם שאומרים, די, וואי, וואי, מי אומרת את זה? מה יקרה לחברות הקטנות? ואז הם ימכרו את הכול. אז זאת הערכה שלי לקפיצוליישן, אני לא בטוח שזה יקרה בצורה שתיארתי או לא, אבל זו הערכה שלי ושאני שומע כמובן מסביב. וואו, זה היה אה, סרטון ארוך, אני אחלק אותו לחלקים, אז אתם לא... זה בואו נראה כמה... כן, וואי, וואי, 40 דקות. אה, אז אני ממש ממש מקווה שהצלחתם לראות את כולו. אפשר לחזור אחורה קדימה, אחורה קדימה, אני מקווה שהצלחנו להבין את הקונספט גם של נפלציה, גם של מיתון, גם של העלות ריבית, גם של קפיצוליישן. אה, תרשמו לי בתגובות. אם הצלחתי להסביר, לא הצלחתי להסביר, אולי את הסרטון אני אוריד בכלל, אני אעלים אותו, שלא יהיה. 49, 40 דקות, מי עושה סרטון כזה ארוך? לא נורא, לא, לפעמים גם יש כאלה. אז uh, כרגיל חברים, להעביר את הפעם הלאה, כל כך יש מלא דברים. כנס, לא דיברתי עליו בסרטון הזה, אבל אתם כבר יודעים שיש כנס, 22 שנים בשבילי תירשמו לינק בתיאור, כל הלינקים בתיאור, בתיאור, טה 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 טה, אתם לוחצים את החץ בתיאור, זה פותח את כל הלינקים, לוחצים, פותחים. עד הווידאו הבא, עד ה